אני כבר לא משואבת עולם על אבא. תקשיבו, אני כבר החלטתי, אני לא מצפיע לעולם על אבא. אולי מי שחדש ולא יודע מה עולם על אבא עושה, אז מי שלא יודע, לעולם על אבא יש לו קירות כאלה, אוקיי? ואז הם כאילו הורגים אותך. יש לו קירות עם קוצים. אני אומר, נקנה משהו. אבל לפני הכל, אני באמת צריך כבר לקנות. בוא נראה. יאללה, בואו. תגור על זה. חדשות פאנרן. פושע. בוא נראה. בואו. לא רואה את כל העולמות. מה? אוקיי, ששו אולי בדיוק צריך לתת שוט. וואו, אוקיי, הנה המפורסם שלנו. וואו, מפורסם אוהב למות. מה? זה כנראה סרטון הכי מצחיק. בוא נראה את זה. אני אחזור לך שזה. אוקיי, זה מתחיל. די, לא נראה. יש לי גם בריר. היי, זה כל הערב שבי. כולון. נראה, אני חושב שזה הערב הכי טוב בעולם לפנרן אולי. יש לי גם מהירות. יפי. אולי זה המקום ראשון בעולם. אוקיי. אני עושה כאן שלושת הולכת במזרה. לאחרונה אני די טוב בזירה. אולי פעם אחת אני אצליח במקום שלישי, זה התקדמות. אני זוכר שפעם הייתי מודחה להתחלה. בסוף.
רואים? מקום חמישי כבר. אין זה הדבר. אני הולך לכל שני ולא ראשון. בוא נצא. לפעמים יש את המשחקים של מסך רק עם צ'יטרים או ממש טובים. הנה נגיד הוא רק התחיל, הוא לא קנה לעצמו שום דבר מהכנות חוץ מהחקן הזה. אני דורש שהוא יהיה מקום אחרון. שישי רואים? אוקיי, רביעי. אוקיי, חמישי. לא! נצליח את אורים לעבור. לא סתם. לא, לא, לא. זה יכול כדי להתאמן עוד. אני לא מנצח לעשות מקום ראשון, מה לעשות? פשוט גרוע. פיטר! מה? עוד מעט. אז אני אפיז רק אחונה ואני... דודו. That's אז אני אבוא אליכם בפעם הבאה שאני אצליח. כולם ביחד. רגע, רואים? כולם ביחד. טוב, אז... אוקיי? אז... מה? אז נמשיך.
אוקיי, אז תראו, עשיתי המון משחקים, ואחרי זה ניצחתי בהמון. נראה אם אני אצליח גם. איך שתהם? כאילו, יש הרבה כאלה שהם כבר עלובים, ויש טיפה כאלה שמתחילים. כאלה שמתחילים זה מישהו שקנה לו אולי משהו להחזיק. או נגיד... לא יודע. למה זה פוצץ גם אותי? זה הכל היה להיות. מה אני שם? ובקשר לפרסים היומיים, אז אני סיימתי את הכל.